דוקטור עטרה פרנקל פארן, מראש המסלול לתקשורת דיגיטלית, בית ספר לתקשורת המכללה האקדמית ספיר, תדבר על מה למדתי מהסטודנטיות שלי בוויקיפדיה, תובנות מעשיות מתרומת הוויקיפדיה. בבקשה. טוב, אז קודם כל שלום. אני שמחה שכולם לקחו את הזמן לדבר, אבל הזמן הזה קצת בא על חשבוני, אז זה קצת פחות משמח. אני מגיעה היום לשמחתי, א', כי אני חושבת שחשוב להיות פה, ועוד יותר שמחה על כך שמי שהזמינה אותי זה סטודנטית לשעבר, שהיום היא פעילה בוויקיפדיה, הרבה יותר פעילה ממני, עוד מקרה שהתלמיד עולה על מורו, ואני מאוד מאוד שמחה שזה קורה. אני חוקרת בעיקר מה שנקרא מדיה חברתית, ואני עובדת כיועצת דיגיטל גם בתחום הזה, אבל אני רוצה היום לא להציג מחקרים תיאורטיים, בין השאר כי כבר עשו את זה מספיק גם על חשבון הזמן שלי, אלא לנסות להראות מה קורה כשמכריחים נשים, אוקיי? שזה מאוד לא ברוח וויקיפדיה, אז אני מתנצלת מראש, אבל אני חושב שכן אפשר ללמוד מזה איזה כמה דברים, גם אם הם לא תיאורטיים וגם אם הם בערבון מוגבל כמו שציינתי. אז כמו שהסטודנטים שלי קוראים לה, ויקי כבר בת 12, ובת מצווש זה הזדמנות מצוינת לבחון כל מיני עניינים, בין השאר נושא שהוא הנושא שלשמו התכנסנו היום, הנושא של פער מגדרי, וכמו כל דבר אני חושבת שוויקיפדיה זה מקום טוב להתחיל ממנו, ומשם אפשר להגיע להיבטים אולי שונים, שאני חושבת שיש איזושהי הזדמנות להסתכל קצת גם למקומות אחרים. אז כאמור, הדברים שלי היום מבוססים על העובדה שאני חושבת שבתור מרצה באוניברסיטה, 30-40% מהציון בקורסים שעוסקים במדיה חברתית או בניו מדיה בכלל, עדיף שיהיו מוקדשים לכתיבת ערך בוויקיפדיה מאשר לקרוא מטלה, כי חבל שכל הידע העצום הזה יישאר רק אצל המתרגלת שלי, וכי אני חושבת שהרבה פעמים הניסיון הזה הוא ניסיון ראשון מתוך פעולות שאחר כך אנחנו רואים איך בעצם הפרויקט המאוד יומרני אולי של להנגיש ידע לעולם קורה הלכה למעשה, וסטודנטים, אני חושבת, לא פעם, סטודנטים וסטודנטיות, לא פעם יוצאים עם תובנות ורצון לעשייה נוספת. אני מודה מראש, אין לי שום יומרה להציג פה נתונים שסטטיסטים יש להם איזושהי אחיזה במציאות. מדובר במקרה הטוב 60 סטודנטים, מתוכם בוא נגיד כמחצית נשים, בשלושה קורסים שנעשו היום, לא נעשה שום מחקר המשך, לא בדקתי אם זה עשה להן חשק הלאה, כמה מהן נשארו, אני נפרדת מהפרויקט הזה בשלב הסיום, תאריך ההגשה, ועדיין אולי בכל זאת זה יגיד לנו משהו. אז כאמור, אני בגישת ז'אן-ז'אק רוסו חושבת שלפעמים צריך להכריח בן אדם להיות חופשי, ולכן אני משתמשת באנציקלופדיה החופשית להכריח סטודנטים לכתוב ערכים. ז'אן-ז'אק רוסו, להזכירכם, או כמו שאפשר ללמוד בוויקיפדיה, היה גם אחד מהאנציקלופדיסטים, דרך אגב גם שם לא היו אורחות, הרבה פחות מהמספרים שאנחנו רואים, גם 200 שנה אחרי באנציקלופדיה העברית הישראלית לא היה, אבל הם אכן שימשו זרם של פילוסופים שאכן במידה רבה נטע את התשתית ההגותית לכל המהפכות הגדולות, ביניהם המהפכה הצרפתית, שחרתה על דגלה, אמנם שמה אישה בתור נערת הפוסטר, סליחה, זה צרפת, לא צריך להתבלבל. אבל ליברטה, אגליטה פחטרניטה, איפה וויקיפדיה עומדת ביחס לזה היום? אז חופש. כמו שנאמר פה על ידי פרופסור קרין נאון, הרבה פעמים חופש ופתיחות הם סוג של רציונליזציה למצב שבו, הנה, כל אישה יכולה לערוך בוויקיפדיה, היא לא עושה את זה, כנראה שהיא לא רוצה. אוקיי? זה חופש, זה סוג אחד של חופש, אבל אני רוצה עוד לחזור אליו בהמשך. חופש בלי שוויון לא באמת עובד, אמרו לנו, אז ג'ורג' אורוול אמר לנו כבר בחוות החיות שכל החיות שוות, אבל יש חיות ששוות יותר, גם בוויקיפדיה. ובכלל, הטכנו-אוטופיסטים שהוזכרו פה חשבו שבאמת האינטרנט יביא מזור לעולם, שבמסגרת האינטרנט כולנו נהיה שווים, נוכל לשים בסוגריים מה שנקרא מאפיינים כמו מגדר וכו'. אז אתם כולכם מכירים, אני בטוחה, את הקריקטורה של הניו יורקר על זה שבאינטרנט אף אחד לא יודע שאתה כלב או כלבה, אבל מסתבר שוויקיפדיה יודעים והם מתייחסים לזה. ואני חושבת שכבר מזמן המונחים האלה של שוויון אין להם מקום. אחווה.
אני חושבת שהיום בעיקר מתייחסים להיבטים השלילים, כי חדשות טובות זה לא חדשות, כן? אני בטוחה שיש הרבה, לא יודעת, אמרתם פה, ואני גם ראיתי בעצמי המון מקומות של גילוי אחווה, עזרה, תמיכה, כל המילים האלו נכונות, אבל כמו בכל דבר, ויקיפדיה זה גם מקום של מלחמות ערכים, ולא אחת, ועכשיו יוצאים הרבה מאמרים ומחקרים ואפילו ספר על הערכים המעוררי מלחמות ביותר. אני חושבת שהרבה פעמים זה מלמד אותנו הרבה מאוד דברים על המדינות או על השפות או על התרבויות שמצמיחות, איזה ערכים הכי בעייתיים וכולי, אבל כן, זה גם מקום מצד אחד פתוח לדיון דמוקרטי, מצד שני הרבה חווים אותו כמקום של מלחמה על הגרסה שלך של הניטרליות, אוקיי? את המחקרים הציגו כבר ועל חשבון זמני, אז אני אמשיך הלאה, אבל באמת מהנתונים שהתפרסמו, האחרון שבהם כתבת הארץ לרגע לכנס היום, אני למדה שהמספרים כבר חזרו ואין צורך לחזור אליהם. מה שכן שמעתי מדרור, שאני אפילו לא יודעת איך הוא נראה ואם הוא נמצא פה, ששישה אחוז, זה אתה לפי הצחוק? ששישה אחוז מהעורכים הפעילים ביותר, נעים מאוד, ששישה אחוז מהעורכים הפעילים ביותר בוויקיפדיה הישראלית הם נשים, וגם אני רוצה להזכיר שהיעד האופטימי היה להגיע ל-25% נשים עורכות בוויקיפדיה. אני חושבת שבישראל היום אנחנו ב-23, ואני גם מבקש להזכיר את המובן מאליו שנשים הן יותר ממחצית מאזרחיות העולם, אז אולי צריך לעדכן את התחזיות האופטימיות האלה. אני גם רוצה להגיד עוד משהו שנראה לי שהוא קצת מיותר. אנחנו מנסים להבין, או אנחנו בצדק מנסים לשפר את הנראות ואת הנוכחות של נשים בוויקיפדיה, אבל אפשר לחשוב שבשאר המקומות הצלחנו, שהמצב הרבה יותר טוב. אנחנו עדיין צריכות להילחם כדי שגם נשים יוכלו לבחור לרב הראשי, או סתם לשבת באוטובוס איפה שהן רוצות, ואנחנו עדיין במציאות שגם כשיש יותר פוליטיקאיות ויותר נשות עסקים, אז הרבה פעמים הכתבות בעיתונים המכובדים הם כמה מהר היא חזרה לעבוד אחרי אם היא כן או מניקה או לא וכולי. אז זאת המציאות הכללית להזכירכם, ועכשיו שנזכרנו, בואו נחזור רגע לוויקיפדיה. אז נאמר פה, יש שני סוגים של חוסר איזון שאני חושבת שראוי להתייחס אליהם. אחד, הוא אמרנו, יש פחות אורחות, וצריך לדאוג שיהיו יותר אורחות, זה ברור. השני, זה נגזרת אולי של זה ואולי לא, יש גם פחות ערכים שהם נתפסים כערכים נשיים. אני לא יודעת, כנראה אני לא נורא נשית, אבל אני לא הראתי לסוף הדעת למה צמידי חברות זה נשי וסימפסון זה גברי וכולי, אבל זה סוג אחר של חוסר איזון שמתייחסים אליהם. אז אני חושבת שהכתבה שחוללה הכי הרבה דיון והייתה איזשהו קטליזטור גם למחקר מדעי יותר, הייתה בניו יורק טיימס והתייחסו אליה כבר ב-2011. בין השאר, ניו יורק טיימס ידע לפתוח בעקבות הכתבה את הדיון למספר חוקרים או מומחים בתחום, ואפשר לראות את הדברים. הרבה מאוד מהממצאים שעלו היום זה נמצאים גם בדעות המומחים, גם אם כתובות בצורה ראותה יותר, אבל מה שעניין אותי לא פחות, וזה קורה הרבה פעמים כשישראלים קוראים ויינט, שלפעמים הטוקבקים יותר מעניינים מהכתבה, אז גם פה עניין אותי לראות מה אומרים על זה בעצם הקוראים, אנחנו תכף נראה, אבל בגדול אחת הטענות שעולות, וגם פה אפשר היה להגיד אותה, אז מה? אוקיי? יש פחות עורכות מעורכים, יש פחות ערכים נשיים, אז מה? אז את ההזמה הזה, נראה לי שעברנו על רובו, אם לא אני אשמח להרחיב, אבל, לא נראה, אבל נעשה את זה בהזדמנות אחרת. אחד הדברים המובנים אליהם כאילו זה, יש פחות נשים בוויקיפדיה כי יש פחות נשים בוויקיפדיה, אוקיי? אם יהיו יותר נשים, אז הם יביאו איתם יותר נשים, אוקיי? זה גם כדאי לזכור. אז כאמור, זאת הייתה המטלה, והיא חזרה 3-4 פעמים. בהתחלה נתתי את זה כמטלת רשות, וזה היה נקודות בונוס, ואחר כך אמרתי, יאללה, תעמדי מאחורי זה, תתני את זה כמטלת חובה ותראי מה יקרה. ואני יכולה להגיד לכם בצורה מאוד מאוד לקונית, בעיות טכניות בוויקיפדיה זה מסובך, תקראי את המדריך וכולי, אף בחורה, אף אישה, אף סטודנטית לא נתקלה בבעיה טכנית בכתיבת ערך. אני לא רוצה להוריד מהגברים כדי להעלות נשים, אבל בקורס האחרון היו רק שניים שנתקעו באיזושהי בעיה שהייתה דרמטית וצריכה פנייה אליי, ושניהם היו לא נשים. עוד עולה מהמטלה הזאת, שהסטודנטיות נעזרו מאוד בקהילה. היה להם חשוב לבדוק איך מגיבים למה שהם כותבים. הם גם, זה היה בין הטיפוחים שלהם הערך, ורבות מהם אמרו שהם חזרו לראות מה קורה איתו ומה עשו לו, אוקיי? זאת אומרת, זה בהחלט עורר עניין, וגם הערות שהתקבלו, בניגוד הרבה פעמים לסטודנטים, הערות שקיבלו סטודנטיות בוויקיפדיה מהקהילה, זכו לתיקון, עוד בזמן הגשת המטלה.
אוקיי? זאת אומרת, יאללה, הם התחילו לעבוד על זה, הם עוד לא הגישו, הם קיבלו הערות, הם שינו את הדברים, אוקיי? זה אנחנו יודעים, כאילו, כל מי שעובד באקדמיה יודע, הציונים שלהם לא היו נמוכים מציוני הסטודנטים, בשום צורה שהיא. מבחינת ויקיפדים, אני הבנתי שזה, שאלה מאוד מאוד חשובה היא, האם הם יעשו את זה עוד פעם, אוקיי? אני לא יודעת. מה שאני יודעת זה שבמידה רבה לחוויה חיובית יש סיכוי להגדיל את האישנות של התופעה הזאת, אבל אני חושבת שגם מה שאת התחלת להציג, ואני די בטוחה שהדברים יהיו נכונים גם לסטודנטים, הרבה פעמים זה עושה חשק, הם מתלהבים וזהו. אוקיי? אז אני לא יודעת. מקווה שכן. את התגובות שחלקם בכלל לא ראויות לבמה, אני לא אקריא בפניכם, אבל מעניין שכל פעם שמדברים על הנושאים האלה, ולא רק בוויקיפדיה, אז רואים טוקבקים מהרבה מאוד סוגים, חלקם ראותים, מוסיפים לדיון, וחלקם לא ראויים לדיון, אז אנחנו נשאיר אותם במקומם. אבל אני כן רוצה לנסות להגיד כמה מילים, ולא מקוריות במיוחד ולא מדעיות, על אז מה, על שאלת אם זה המצב, אז מה. ואין אילן גבוה נוח יותר מסוג ארנר להגיד שבאמת העניין הזה הוא עניין שהוא לא כמותי אלא איכותי. אם לוויקיפדיה יש את היומרה להנגיש את הידע האנושי ונשים לא מביאות באותה מידה כמו גברים את הידע הזה, אז א', ויקיפדיה לא יכולה לעמוד מאחורי ההבטחה הזאת. ואני חושבת שהעולם סובל ממאגר ידע שהוא לא מלא עשיר ומגוון כמו שהוא יכול היה להיות, וחבל. דבר נוסף, ויקיפדיה, בין השאר בזכות גוגל, הוא מקום שהרבה מאוד אנשים מגיעים אליו, ורק אליו, כדי לדעת, ללמוד משהו, או לדעת משהו על העולם. ואם כשהם מגיעים לשם, הם רואים מקור שנשים לא תורמות את חלקן, אז הדברים חריפים מאוד יותר. וכל השנים האחרונות, הדיון האקדמי והעסקי, סביב כל מה שנקרא, מי שפעם היו הקהל או יוצרי תכנים, בין אם קוראים לזה crowdsourcing, user generated content, לא משנה איזה גרסה, קטגוריה שהייתה אמורה לפי הטכנוטופיסטים לשחרר את העולם לאיזו דמוקרטיה מקוונת ושוויונית יותר, אז אם נשים הם לא שם, אז זה גם לא דמוקרטי, זה לא שוויוני, וספק אם זה עולם חדש ואחר. אז קארל מרקס אמר לנו שהבעיה של פילוסופים זה שהרבה פעמים מתאמצים לפרש את העולם ומה שצריך לעשות בעצם זה לשנות אותו. אז אני מקווה שלא נשאר היום עם הסברים ללמה נשים לא שם או איזושהי תקווה אופטימית, איזה יופי, בישראל יש יותר נשים, אלא ננסה לראות איך אפשר לשפר את העולם, ולו בקטנה. אז אני ככה ניסיתי לחשוב אם היינו משנים את העולם או משנים את הנשים או משנים את ויקיפדיה, איך זה יכול לעזור. ואת נאום ההכתרה המלא, כשאני אזכה במיס יוניברס, תקבלו את התשובות המלאות, אבל אם אני אבטר רגע לאומרה, לאיך משנים את העולם לעולם שבו נשים כותבות יותר בוויקיפדיה, אני חושבת שברור, אם מסתכלים קצת מחוץ לוויקיפדיה, וגם נאמר פה היום, שנשים, ברור שיש להם ידע, ברור שיש להם מומחיות, הן גם אוהבות לשתף במידע, דרך אגב, הן גם אוהבות לייצר קשרים חברתיים, תמיכה הדדית וכו', ונשים, בגלל החברות שלהם, הרבה פעמים לא משתתפות, אבל גם בזכות החברות שלהם אפשר לשתף אותם אחרת. אחד הפרויקטים, פרויקט שגרירי קמפוס, שבמסגרתם מכשירים סטודנטים, להנחות סטודנטים אחרים בפעולה בוויקיפדיה, רואים, המספרים מלמדים שבארצות הברית כשזה קורה, 40-50% מהמשתתפים, מהשגרירים הם שגרירות. זאת אומרת, אם ימצאו דרכים טובות לקרוא לנו, אנחנו נבוא לעזור, כי אנחנו אוהבות לבוא לעזור, מסתבר. עוד דבר, נשים משתפות ידע, אל תטעו. נשים ראותות, יודעות להתנסח, משתפות ידע, הן פשוט לא עושות את זה בוויקיפדיה. באותה מידה, זה לא אני. אני רגילה בספיר שכשיש כאלה דברים זה נגמר בצבע אדום. אז נשים משתפות ידע, והן עושות את זה במקומות שיותר קל להן לשתף ידע, במקומות שנגיד פייסבוק או בלוגינג, ששם כשאתה כותבת, אז יש לך שליטה על מה יענו לך, או אם תתני בכלל שיענו לך, או את לא מפחדת שימחקו אותך, או את לא צריכה לכתוב בצורה ניטרלית, כי את לא יודעת בהכרח איך כותבים ניטרלי, וכל מיני דברים אחרים. אז אולי זה חסמים מסוימים. אחד הטיעונים היו שנשים הם, אומרים תמיד שהם, גברים הם אסרטיביים, נשים שמתנהגות באותה צורה נחשבות אגרסיביות וכו'. אני לא הולכת להתנצח פה, בעיקר אנשים שפה הם נשים שעודות להתנצח, נכון? את זה כבר הבנו במהלך הכנס הזה. העובדות מדברות על כך שכשנשים כותבות, הן כותבות עובדות קשות לא פחות מגברים. הם גברים גם לא צריכים שיגידו להם איך להגיע הרי, נכון? אז יש להם אולי יותר ביטחון בלעשות סנד, אני לא יודעת, לא בדקתי את זה.
נשים מרגישות שזה יומרני מצידן לטעון שהן מומחיות הרבה יותר מגברים, הן מרגישות שזה צריך להיות מושלם לפני שהן משחררות את זה הרבה פעמים, כל מיני סיבות, ודרך אגב גם נשים שכבר הן מקבלות את הבמה או כבר כותבות, הרבה פעמים מרגישות צורך להתנצל, להתנצל שהפוסט שלהן ארוך מדי, להתנצל שהן צורכות חמצן בכיתה, אני מכירה את זה, זה בעיה, אנחנו צריכים לעבוד על עצמנו וכולי. שוויון בנטל, הייתה היום עליזה לוי, אז נראה לי שזה הטרמינולוגיה המתאימה. נשים עדיין מהוות ברוב המקרים, שותפות, נקרא לזה ככה, יותר משמעותיות בתחום הבית והמשפחה. אם יהיה להם יותר זמן ואנרגיה, אולם הם יהיו יותר בויקיפדיה, אני לא קונה את זה. אנחנו, זה לא בעיה של זמן, זה בעיה של סדר עדיפויות. אנחנו מוצאות את הזמן לדברים שחשובים לנו. ואמרנו, יש מלכוד, אין נשים, אז אין נשים. אז יהיה נשים, יהיה נשים. אוקיי, אני לא יודעת לחסים את זה, אבל צריך לחשוב אולי במונחים האלה. ובגלל שממש זמני קצר ולא הרחבתי הרבה מאוד דברים שרציתי, אני יכולה להגיד שזה כאילו כנס של ויקיפדיה, אז אני לא אמורה להגיד את זה. אבל אולי יש פה בעיה עם ויקיפדיה, או אולי אפשר לשפר את ויקיפדיה. אולי בכלל מרחבים כאלה של דעות ניטרליות, זה לא מה שעובד היום הכי טוב. אולי אפשר לעשות גמיפיקיישן של הממשק הזה. אולי אם אני אכתוב משהו בויקיפדיה ואצל החברים שלי בפייסבוק יהיה עכשיו אתרה העלתה כך וכך את הערך הזה והזה בויקיפדיה ויהיה פתאום תחרות בינינו על נקודות מי אלא מה או שסטייל לינקדאין יעשו לי אינדורס לערך שלי או שאני כמרצה אגיד אני נותנת תו תקן לערך הזה והזה אולי זה שני דברים, אולי זה גם משהו שצריך לחשוב עליו, זה אומנם לא נורא ויקיפדי אבל דברים שלא משתנים מתים. קשה לי מאוד להמליץ פה לנשים להיות בויקיפדיה, בין השאר, כי נשים מאוד טובות בלעשות עבודה בחינם. ואיכשהו, אתם יודעים, לא נעים להגיד את זה, אבל נשים מתקשות לדבר על המשכורת שלהם, נשים יותר בקלות מגיעות להרצאות בחינם, כן. אז אני רוצה להזכיר ברוח התוכנה החופשית והקוד הפתוח, שה-free זה like free speech, אוקיי? זה חופש כמו חופש ביטוי, לא, באנגלית חופש זה חופש וחינם, עכשיו, אני לא מצפה שיתחילו לשלם לאנשים בויקיפדיה, אבל לאנשים יש תמורות מכל מיני סוגים. הכרה, הערכה, לא יודעת מה, כמו שיש פינת העובד המצטיין, פינת הויקיפדיה משתנה, צריך לנסות לחשוב, אולי יש דברים שגורמים לאנשים תחושת תמורה שתעודד את ההשתתפות שלהם. ודבר אחרון ומצער שגם הוא, אני שמחה שנאמר, מאוד חשוב לי שיהיו יותר אנשים מעורכות בויקיפדיה, חשוב לי שהידע שלנו יהיה שם, אני מנסה לתרום את חלקי, אולי אני יכולה לעשות גם כן עבודה יותר טובה. אני חושבת שכיתות שבהן יש מרצות או מרצים שמעודדים שיח של נשים, סטודנטיות יותר מרמות היד, יותר מעיזות להגיד משהו גם אם הן לא בטוחות שזה נכון ב-100%. זה נכון גם לויקיפדיה, זה תלוי בנו, זה תלוי בתרבות שיח שנעודד וכו'. אני רק מזכירה שאנחנו מיעוט, אבל אנחנו לא המיעוט היחיד, ולמיעוטים יש חשיבות לשמור אחד על השני, או לפחות לעזור אחד לשני. אז יש עוד מיעוטים שסובלים בויקיפדיה כמו בשאר המקומות. לא מיעוט במובן המספרי, אבל יש לנו כל מיני חולשות שאני חושבת שחלשים צריכים לעזור לחלשים, וחזקים עוד יותר צריכים לעזור לחלשים. אז מגדר, אני מזכירה, זה לא הבעיה היחידה. אני מקווה ששנה הבאה, שנה שעברה זה היה נגישות, השנה מגדר. אני מקווה ששנה הבאה נהיה פה כולנו, ועד אז כל אחד תתרום מזמנה, ואני אשמח לעבור לחלק הדיון.